מזכיר לך שאני בניתי אותו, אז תרחם עליו. זה לא בנייה של אלי. עכשיו אתה אומר את זה? אז בוא נעלה עוד קדימה, עוד למעלה. זה במידה והגלגלים פתחו, אם לא אתה יורד על הדשא פה. דשא? איזה אופטימי אתה, יאללה. נראה לך כמו דשא. עצים קטנים. יורד בפרדס, באחו. פותח לראות עכשיו? זה נראה שירדו. אולי תן לו איזה אפ, אתה יודע, איזה אפחה כזאת. קדמי לא ירד. תן לו איזה 360 אולי. אל תפתח עוד, אני בטוח לא. הופה, ירד. אהלן! אוי, אוי. זה היה מפחיד. נחיתה! לא התחיל אותי בכלל, למה אתה ככה? גם שיטה לפתוח גלגלים, מה שעשית עכשיו. הלב שלי. בדלק. פעם נעשה פיינל ארוך. זה היה טסט מחודש אחרי שנה, הוא טס. אבל טס.